וחוזרים רגע לענייני הגזרות והקיצוצים, והפעם עם מי שידוע בדעותיו, נקרא לזה בזהירות, הלא קונבנציונליות. לפני זמן קצר שוחחנו כאן עם החשב הכללי באוצר לשעבר, הפרופסור ירון זליכה, מהקריה האקדמית אונו. ערב טוב, פרופסור זליכה. ערב טוב. בואו נחזיר אותך רגע לימיך העליזים במשרד האוצר. לא זכור לי שהם היו עליזים. אני אומר את זה באנדרסטייטמנט. לא קל להיות איש אוצר במיוחד בתקופה כזאת שצריך לבוא לראש ממשלה מכהן ולהגיד לו, תשמע אדוני, גזרות, מה זה גזרות? דיברנו דברים קשים מאוד אתה צריך לעשות כדי לעמוד במציאות הכלכלית שמחכה לנו. זה תיאור לא מדויק של המצב. תיאור מדויק יותר של המצב זה צריך לבוא לראש הממשלה ולהגיד לו, המדיניות הכלכלית שניהלנו בשלוש שנים האחרונות היא, סליחה על הביטוי, דרק. דרדרנו את מצב המשק, הכנסנו את המשק במו ידינו למיתון, והתוצאה עכשיו שהציבור ישלם. אנחנו אנשי האוצר או אתם הפוליטיקאים שלא הקשבתם לנו והייתם נדיבים מדי? ממש לא. אנחנו אנשי האוצר, הם אנשי האוצר, ניהלו פה מדיניות כלכלית חסרת אחריות. הם לא נלחמו בריכוזיות, הם לא נלחמו בחוסר התחרותיות, להפך, הם אפשרו מיזוגים על גבי מיזוגים שגרמו להמשך האוליגופוליזציה במשק, הם העלו מיסים על ימין ועל שמאל, גם כשהיה להם עודפים העלו מיסים, הם תדלקו את הבועה בנדלן שהעלתה את מחירי הדיור ב-60% והקטינה את כוח הקנייה של הציבור ושל עשרות אלפי זוגות צעירים, הם גרמו לכך שהציבור כבר אין לו כסף ולכן, וגם אין לו אופק, ולכן הוא מקטין צריכה ומוריד פעילות, ועכשיו המשך במיתון. והכל אנשי האוצר, איפה הפוליטיקאים? אני חשבתי לתומי ש... אולי באמת לתומי, שמי שמקבל את ההחלטות, מי שמוביל את המדיניות, זה שרה על ענייני כלכלה, ראש הממשלה, אולי הוא הכתובת לכל הדברים שאתה אומר פה. כן, זה יפה. הוא הפסיק להתהדר בביטוי שרה על... אתה יודע, כשזה נוח. למדיניות כלכלית, נכון. אתה צודק, האחריות שלהם משותפת. גם ראש הממשלה. עכשיו אתה אומר ריכוזיות. אנחנו כן רואים בכל זאת. תראה, אי אפשר לתקן עוולות או פערים של 60 וכמה שנים בשש דקות. אז עכשיו הייתה ועדת ריכוזיות שמנסה להתמודד עם זה. יש ועדה... איך היא מנסה להתמודד עם זה? אומרת, מפרק פירמידות, נעשה דברים. סליחה, מפרקים פירמידות? לאט לאט, זה יקרה. לאט לאט זה יקרה? תגיד לי, אנחנו קראנו את אותו חוק? הם באו ואמרו, זה המטרה, אסור לכם לנהל פירמידות בשבע שכבות, מותר לכם רק בשלוש אז שכבות. אז מה, זה בלוף כל הזה? היה לנו שבע אפשרויות לגנוב אתכם, עכשיו אנחנו משאירים לכם רק שלוש. זה נראה לך פתרון של המצב. כשאתה מציג את זה ככה, זה אכן נשמע לי כמו משהו שלא כותב. אתה יודע, כי יש לי נטייה להגיד את האמת, גם כשהיא לא נעימה. על זה... אגב, וגם את זה הם עוד לא עשו. גם את זה הם רק מדברים שאולי בעתיד, בקרוב, בעוד שש שנים, זה יתממש. אז עכשיו, אם אני מחבר את הדברים האלה שאתה אומר, ואת כל הביקורת שאתה אומר לקיץ שעבר לחצי מיליון ישראלים שהיו ברחובות, אז בעצם, אם אני מסכם את כל הלינקג' הזה בשתי מילים, עבדו עלינו, הבטיחו לנו ערים ולא קיבלנו כלום. ללא ספק, ולא נעים לי להגיד לך שזה גם מה שאני וחברים אחרים גם אמרו בזמן אמת שעובדים על הציבור. זאת אומרת, הציבור לא ברחובות מחדש עכשיו, אז אולי, כמו אמרו פעם, הציבור מטומטם ולכן הציבור משלם. או שהציבור התייאש. אני חושב שדווקא המחאה לפני שנה הייתה הבעת אמון בממשלה. הבעת אמון שהממשלה מסוגלת לעשות שינוי כיוון ולשנות את מדיניות הכלכלית כך שהיא תפסיק לתעדף את ההון ותחזור לתעדף את הצרכנים ואת העבודה במשק. הייתה פה איזושהי הבעת אמון, אבל אני חושב שבחלוף שנה הציבור הבין שהממשלה לא מתכוונת ברצינות. או שהיא לא מסוגלת, או גם וגם. לכן אין מה להפגין, צריך פשוט לחכות לבחירות. בחירות, אולי הם יביאו את השינוי. אני חייב לשאול אותך עוד שאלה אחת לסיום, כי גם נושא שאתה הרבית להתבטא בו. מדברים היום כל הזמן על העלאת מחירי המזון מיד אחרי החגים, שוב עוד מחאה מאוד קולנית של התקופה האחרונה, סיפור הקוטג', החרמות, כל הדברים האלה. גם כאן יש תחושה שהנה הסערה חלפה ועולם כמנהגו נוהג, ואתה התרעת שזה מה שיהיה באמת. זה נכון, אבל אני לא חושב שבאמת העולם כמנהגו נוהג. אני חושב שהציבור מחכה לממשלה בסיבוב. הוא מחכה לה בסיבוב, והסיבוב תכף יגיע. לכל המאוחר באוקטובר או נובמבר שנה הבאה. מה זה יגיע? אבל... ולכן, רגע, ולכן, זו ההזדמנות האחרונה של הממשלה ושל ראש הממשלה להתנער ולבצע רפורמות אמיתיות, חדות,
חד משמעיות, ברורות ולאורך זמן קצר בכלל הענפים המרכזיים האלה, גם מזון, גם סופרים, גם קניונים וכן הלאה וכן הלאה. בעניין הזה אני חושב שגם מבקריך יסכימו שאתה צודק. צריך לעשות משהו ושיעשו, יש עוד זמן עד הבחירות. תודה רבה שבאת אלינו, פרופסור זליכה, ערב טוב. תודה רבה.